הנה מה שאתם יודעים על אינטרנט מהיר. 10 מגה זה יותר מ5 מגה, ו100 מגה זה יותר מ20 מגה. אז איך אתם מסבירים את זה שיש מחשבים מחיבור 10 מגה שרואים בהם את הסימן הזה, ויש כאלה שלא? הסיבה היא שיש עוד הרבה דברים שמשפיעים על איכות הגלישה. הכל עניין של טכנולוגיה. עד היום, כל תעבורת האינטרנט מישראל לעולם עברה דרך כבל אחד. בינתיים, השימושים באינטרנט התרבו והשתנו, ולכן בזק בינלאומי פרסה כבל אינטרנט תת-ימי משלה, שמחבר את לקוחותיה בחיבור ישיר ובלעדי אל העולם כולו, והשיקה את ה-Power NGN, הרשת המתקדמת ביותר בישראל. בזכות הכבל, רשת ה-Power NGN מספקת ביצועים טובים בהרבה בהשוואה לאותה מהירות בחברות אחרות. באמצעות הרשת החדשה תענו מצפייה ישירה, איכותית, בדגש על סרטים באיכות HD, ותענו מחוויית משחקי רשת מדהימה עם מהירות תגובה לא מהעולם הזה. אז בזמן שלקוחות כל החברות האחרות עדיין מצטופפים, לקוחות בזק בינלאומי ברשת ה-Power NGN נהנים מהביצועים הטובים ביותר לגולשים במהירויות 10 מגה ומעלה. Power NGN של בזק בינלאומי, רשת האינטרנט עם הביצועים הטובים ביותר. להצטרפות, חייגו עכשיו.